כן, הנה, בבקשה, בעד המנוע. הנה, בואי, בעד המנוע. הנה, מנורה במנוע, עוצר שם לדוח. עוצר בצד, בשוליים, מרים מכסה מנוע, חוצפנית. הנה, משטרת ישראל, כל הכבוד. תעודת זהות, כל הכבוד. קדימה. כל הכבוד לך, הנה. בעד במנוע. בבקשה, מנורה דולקת. יותר מזה אין לי מה להגיד לך. חוצפה, משטרת ישראל. איך שמך? מה שמך? מה שמך? מה שמך? רעננה צפון. מה שמך? הנה, עבריין, הנה, יוצא לה גם איזה, הזיקים. לא, תשאלה. בואי, חזרה, קדימה! קדימה, תקשיבי, תיכנס לרחב שלך, תיכנס לרחב שלך, תיכנס לרחב שלך. אני אצלם אותך. אני אצלם אותך. תביא לי תעודת, תביא לי תעודת שוטר. תביא לי תעודת שוטר. עכשיו! תביא לי את הפלאפון!